שאומרים לכם, יותר חזק. מה עובר? רגע, באיזה קול לעשות את זה? כי אני שומע מפגד. לא, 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 אתה עושה יותר מדי. מה? קצת יותר ברוסי. מקסימום אני אשים טוביות. שאומרים לכם, אה, ברגע. ואת זה, טוב, עכשיו מוזיקה דרמטית, תעשה יותר חזק. אוקיי. שאומרים לכם, מה עובר לכם? כמה מכונות עם חומרים ירוקים? כמה פיצוצים ירוקים? Quite on the set. Okay, let's see if they could have it. Okay. No, shut up. No. My love. הקטע האחרון שראיתם ניקח מספיישל חנוכה בשיעורי כימיה. המנחה הקודם שלנו היה השמש בחנוכיה הכימית. רגע. איזה כניסת פונקה יש לך. אין זמן, אין זמן בשביל. זה בגדול זה בכלל לא נכנס. רגע, צריך להכניס עוד משפט. לא, דבר נעת יותר. צריך להכניס עוד הרבה משפט. אתה אומר. הקטע... תקור רגע. אוקיי, אוקיי. גיזון, אתה מוכן? אתם יודעים מה לעשות? כן, אל תדאג, אנחנו פוגעים. אוקיי, עכשיו רגע, יש לנו בערך 7 שניות לעשות את כל זה. כן, זה דבר יש. 7 שניות. לא, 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 תעשה ממש לאט. ממש לאט, אוקיי? עכשיו רגע, לא רואים אותי, תגידו לי. תגידים לא רואים אותי גם. יש לי אינטור מעולה, אתם מוכנים? לא. מוכנים? כן. אתם רואים את הבלונים? כמו שאתם יודעים, יש כימיה גם בדברים הקטנים של חיינו. כמו... וכמו... טוב, למה לחפור? בואו אני אראה לכם. שלום, מה זה? אני לא מצליח! יואב, אתה מתכבד לבוא. תודה. שלום. שמעתם פעם על מתכות אלקליות? אם כן, כנראה שאתם חושבים שזה מאוד משעמם. טעות. בואו, מה עכשיו? יואב, אתה מתכבד לבוא. שלום לכם. שמעתם פעם על מתכות אלקליות? אם כן, אתם בטח חושבים שזה משעמם, עוד פעם. נו, נו! יואב, אתה מתכבד לשבת. שלום לכם. שמעתם פעם על מתכות אלקליות? אם כן, אתם בטח חושבים שזה מאוד משעמם. טעות. קבלו. נטרן. אוקיי, חכו רגע, תוריד. יופי. עכשיו יש את הקטע של נטרן, אפשר לדבר. רגע, צריך שזה יהיה ישר יותר, אוקיי. אוקיי, עכשיו... רגע, תורידו למטה, תורידו את זה למטה. תוריד, תוריד. לא, למה זה? צריכה לעלות שוב? אוקיי, עכשיו תגיד לכם, עכשיו תגיד, נכון מגניב? בוא תראו את זה. אוקיי. גיל, אתה צריך לעוף מהפה. על כל אחד? כן, גיל, אתה. אוקיי. נכון מגניב? קבלו את זה. רובידיום. לא, לא רובידיום. לא, רובידיום, זה מעולה. לא, אשלגן, זה אז. אפשר לדלג על אשלגן, אפשר לדלג עליו. לא, נטרן, אשלגן, רוביום, זה רז, פרנסיום, כי באמת זה... לא, אז לא נורא, אוקיי, אז כבר תראה את זה, נשים את זה קודם, אוקיי, נשים... עכשיו זה אשלגן, אני אשים כבר אשלגן קודם, אוקיי. רגע, אז מה עכשיו? אז עכשיו אתה... אשלגן, אשלגן. רגע, עכשיו אתה תגיד כזה. אחרי נטרן, אשלגן. אחרי נגן, האשלגן. אוקיי, אחרי נטרן, אשלגן. אתה תגיד, נכון מגניב או משהו כזה? לא, הוא כבר אמר נכון מגניב או רוביום. עכשיו תגיד, אחרי נטרן, אשלגן, תגיד. עכשיו תגיד, הפיצוץ, הדבר הבא יהיה אשלגן. הדבר המגניב הבא יהיה אשלגן. לא, פשוט שיגיד אשלגן, אוקיי? אחרי זה, זה כל זה חזר על עצמו. טוב. תעלו את זה. רגע, אז תקבלו. או משהו. תגיד, קבלו. עוד פעם קבלו. קבלו את המתכת הבאה. אוקיי, קבלו, אוקיי, שלוש, ארבע.
קבלו את המתכת הבאה. אשלגן. הכיפי. הירוביליום, כבר יש לנו עכשיו הפרנצ'ים, עכשיו... רגע, חכה, עכשיו הפרנצ'ים. אוקיי, רגע, רגע, עכשיו... אתה בורח וזהו, זה נקרא. תקשיב, לא, אנחנו גם נברח. אנחנו מפילים את המקד, אין לי בעיה. כן, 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 תביא את הפוך, תביא את הפוך, פוך, פוך, פוך. זהו, נפיל את המקלט כזה, פאק! פשוט נערוץ מה לא יודע מה. וואי, יש טוב, לא נורא, אני גם יורץ אתכם. אבל אל תגידו כלום. כן, לא, בוא נגיד כלום. אתה מאחור, בלי קשר. אתם כזה עושים את החדר ואז כזה, שיט! אתה דורס. תודה. לא, תדחוף עוד קצת. לא רואים. הוא, ואז אני כזה בא. לא, אבל צריך לעשות את זה מהר. צריך לעשות את זה מהר, כי אני אעשה קאונטדאון כזה עד שיהיה את הסרטון. אני אומר, מה עכשיו, אחרון חביב פרנסיום? לא. לא, ואחרון, וכמובן, החזק מכולם, פרנסיום. אה, כן, הרשמי אבל פרנסיום, כדי שאני אעשה את העד, אוקיי? סבבה. אז תארץ ראשון, אני אחרי זה. כשאני אומר, החזק לכולם, תעלו. ועכשיו, המתכת החזקה מכולם, פרנסיום. אז אתם רוצים להגביר כימיה? אתה לא מת!